ראש על איזה הרצאה על שבעת הקבצנים, כן, הולך לשמונה סרטוני וידאו. בסרטון השני אמרת משהו כמו לא משנה לפני, לא משנה אחרי. אז אני הבנתי כאילו שזה באיזשהו מקום שאין הבדל בין לפני לבין אחרי, זה כמו שאין לפני יש ואין, או נכון. אין הבדל כאילו עם כל דבר. אם אתה יכול לחדד את זה קצת יותר. כן, מה שרבי נחמן אומר, שיש חמישה דברים שהשכל של אלוהים שונה מהשכל שלך. ואחד מהחמישה דברים זה שאצל אלוהים אין הבדל בין לפני לאחרי. אז סליחה, תכתיב לי מה זה אלוהים שאתה מתכוון? אלוהים הכוונה, הפרספקטיבה של התפיסה המוחלטת. אלוהים הכוונה, אם היית עם השכל הכי גדול, ככה היית חושב. זה הכוונה אלוהים. והוא אומר, אין הבדל בין לפני הפעולה לאחרי הפעולה. אין הבדל, זאת אומרת, הוא יכול לעשות פעולה, זאת אומרת, מבחינתו הוא עושה את הפעולה, כאילו יש הבדל, אבל אין הבדל. זה לא שאין הבדל שהוא לא עושה. יש הבדל, הוא עושה, אבל אין הבדל. מבחינתו זה כמו לפני. עכשיו, הרעיון, עכשיו, מה זאת אומרת? ממה זה נובע ההבדל בין עכשיו לאתמול? מההבדל בין יש להם. אם לדוגמה, יש פה, נגיד, יש פה יד, ופה אין יד. עכשיו, אם אני מזיז את היד, אז אתה אומר, הוא עשה שינוי. מה ההבדל בין עכשיו לאתמול? ההבדל היחיד, רק בצורה של הדברים. כאילו, היו את אותם דברים, רק במקומות אחרים. זאת אומרת, שאם לא היה הבדל בין יש להן, אם אין הבדל בין יש להן, אז אין הבדל בין עכשיו לאתמול למחר. כאילו, זאת אותו דבר. כן, את הרעיון הזה הבנתי. השאלה איך אני עכשיו מסתכל על המציאות, כאילו, שאני כאילו חי ביום-יום, איך כאילו אני כביכול מתרגל, מסתכל על זה? מאוד פשוט. כדי שמצד אחד נכון, אני מבין שאין הבדל. ואני יש להם, כאילו, באיזושהי תפיסה עיינית. ומצד שני, יש הבדל. נכון. זאת אומרת, אני הולך לעבוד כדי להרוויח כסף, כדי שאני יכול לשלם, כדי שאני יכול לאכול, כדי שאני יכול... ואני כאלה. ומצד שני, כאילו אני שם, כאילו שמתי, אני שם לב ש... זה לא משנה בכלל מה אני עושה, כאילו אם אני ישן, ער, עובד, הולך, הייתי בטיימן, חזרתי, כאילו, הקיום שלי הוא אותו קיום, רק מתלבש על הצורות. נכון. וגם הקיום שלך, גם אם תוריד אותו ביחס למה שמקיף אותו, זה הכל קיום, זה כאילו מעין, איך אני... זה כאילו, אני זה כלום, ואני עכשיו מלביש על הצורות, איזושהי צורות, לא משנה איך, אני פעם אני רוצה פה, אני רוצה שם, לא משנה, ובא אני כאילו, נכנסתי מזה מאוד ללחץ. למה ללחץ? לפני כמה שנים. למה ללחץ? שפתאום הבנתי ש... מה אני עושה פה בכלל? כאילו... תסתכל. ועכשיו... אני... כל דבר שמכניס אותך ללחץ, הוא גם יכול להרגיע אותך. עכשיו, פעם ראשונה שאתה פוגש אותו, הוא מלחיץ אותך. אבל אם אתה תתבונן בו, הוא ירגיע אותך. עכשיו, מה אני בא לומר? יש שני רבדים. אתה מכניס לייאוש. אוקיי, יאוש. כל דבר שמכניס אותך לייאוש, יכול להכניס אותך לשמחה. עכשיו, זה לא משנה, זה לא. עכשיו תסתכל. בעיקרון יש שני רבדים. יש רובד אחד, שלדוגמה נגיד עכשיו, אני לוקח את היד הזאת, שם אותה פה. אז קרה שינוי, אבל מצד שני, כמות הדברים בחדר לא השתנתה. נכון. נכון, נגיד שעכשיו ישמידו את הבית, ונגיד נקצין את זה, כמות האטומים בעולם אותו כמות. נכון, זאת אומרת, יש חבר רבדים שיש בהם שינוי, ויש לך רבדים שאין בהם שינוי. עכשיו, השאלה היא, האם אתה מודע לשני הרבדים האלה? זאת אומרת, שאתה הולך לעבוד, נגיד שאתה רעב. אתה רעב, אתה אוכל. יש שינוי. זאת אומרת, לפני שאכלתי הייתי רעב, אחרי שאכלתי אני שבע. נכון? עכשיו, מה שאתה צריך להבין, מה שמוסיפים לך, זה שכשאתה רעב, תאכל, אבל תבין שיש פרספקטיבה מסוימת שבה אין הבדל בין רעב, לסווה, חי, מת, נמצא, לא נמצא, שיש לך את שניהם. ואז אחד מאזן את השני. אבל תבנת? כי אם לא, אז אתה לחוץ, אתה בצמצום. אני עכשיו רק רעב, אני עכשיו רק סווה, אני חייב, אני צריך. לא, אבל אם אתה מבין גם את הצד של האחד, אז יש לך גם... אני שמתי לב, כאילו עוד פעם, בעקבות השיחות שדיברת שם בישיבת הקבצנים, אז זה נכון, ואז לא שתמיד אמרתי לך איך אני בוחר וכאילו מה קורה, אז שם אתה תחדד לי את זה שיש בתוכי שתי כוחות, כביכול. אוקיי. כאילו, אין שוויון. אם הייתי בשוויון מוחלט,
לא הייתי עושה כלום. הוא מדבר על הפרק של הילדים שהלכו לאיבוד ביער. כן. אוקיי, מה הקשר? שמסופר ששני ילדים הלכו לאיבוד ביער, ואז בסוף הם התחתנו, בסוף הסיפור. כן, כן, סיפור. אז מה זה, הרבי נחמן אמר, ילד וילדה הלכו לאיבוד ביער. מה הכוונה ילד וילדה? הכוונה שיהיה שכל גדול, שזה נקרא ילד, יש שכל קטן שזה נקרא ילדה, והם הלכו לאיבוד. זאת אומרת, הכוחות בתוכך כאילו התפצלו. תבין, מה זה שכוח אחד שאומר לך ככה, כוח אחד... אבל הם אף פעם לא שווים. כאילו, כי אם נגיד היה לך כוח שאומר לך שאתה צריך ולא צריך באותו מידה, כאילו, היית על כלום. כאילו, אם אתה עושה פעולה, זה תמיד שמשהו יותר, כאילו, תמיד יש לך גם את הקונטרה, אבל תמיד יש משהו אחד טיפה יותר. כן, אז עכשיו אני, אז זה קצת יותר כאילו הוא דיבר אליי, בקטע שתמיד שאלתי איך אני בוחר, איך אני מעדיף, אתה זוכר תמיד שאתה תמיד נכנס לדרך? ואז כאילו כמה נפיס, שיחה הזאת שם, הבנתי כאילו שיש שתי כוחות. אם אני מסתכל על השתי כוחות האלה, שבסופו של דבר תמיד יש כאילו משהו שכאילו יותר. כאילו הכוח הזה, אחד מתגבר על השני, וזה כמו הים והים כזה. אתה מחליט לפי הכוח שמתחזק יותר באותו רגע. נכון. אבל אז אתה צריך לשאול, ומי מחליט איזה כוח מתחזק באותו רגע? זהו. נכון. אז עכשיו אני נשארתי בקטע, שהכוחות קורים לבד. כרגע הם כאילו נמצאים. אתה צריך להבין משהו. כל הבחירות שאתה מבצע, זה, מה זה בעצם בחירה? אם עכשיו אנחנו מסתכלים על רובוט שעושה משהו, ואתה עושה משהו, בעיקרון אין לנו דרך לדעת מי הרובוט, מי הבן אדם. אני לא חושב שיש לי אולגריתם כאילו מסוים. כן, זה מה שאני באתי לומר. תקשיב, תקשיב. אם לא זה זה, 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 אם לא זה זה. נכון, נכון. אני לא חושב שיש לי כאילו. בסדר, בסדר, עכשיו מה אני בא לומר עכשיו? תסתכל, כל הבחירות שאתה עושה, כל השינויים שאתה מרים יד, מוריד יד, מדבר, כל הסיפור, זה חלק מרצף אירועים של כל המציאות, נכון? עכשיו, בתוך כל המציאות יש לנו אינסוף אירועים, שחלק מהאירועים שמשתנים זה גם מה שקורה איתך. נכון. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת לפי מה אתה מחליט, אתה חייב לדעת לפי מה המציאות... פועלת. אתה צריך להגיד, מי מחליט שכדור הארץ מסתובב בכזה מהירות? לפי מה זה מחליט? שאלה אני פה... רגע, לא, אבל כל מה שתבין שזה בסוף אותה תשובה. כאילו, כי מה שאתה עושה, זה כמו נגיד שיש, נגיד, בורג בגלגל של הרכב. והבורג זז. אז הוא אומר, למה אני זז? אתה רוצה לדעת למה אתה זז? תבדוק למה הרכב זז. כי אתה, כל מה שאתה עושה, זה רק חלק ממשהו אחר שיותר גדול שהוא פועל. הבנת? עכשיו, מה התשובה לשאלה למה העולם פועל? אז יש לזה כמה תשובות. זה מה שאנחנו תמיד מסבירים. עכשיו, אם תשאל למה אלוהים ברא את העולם, או מה הכוונה למה אלוהים ברא את העולם, למה זה קיים? זה הכוונה. אלוהים הכוונה כלום? שמנו יש הכל. למה זה קיים? יש מים. לא, אז יש כמה תשובות. תשובה ראשונה אומרת, אין שאלה. גם עכשיו זה כאילו, אין הבדל בין כלום ללא כלום. אז זה אותו דבר, אז אין שאלה למה זה נברא. תשובה שנייה אומרת, אתה יודע למה נברא? ככה אלוהים רצה לעשות טוב. תשובה נוספת, למה נברא? נגד רצונו של אלוהים. רע לו, רצה לעשות רע. משהו כזה, תמיד ההיפוך. וזאת התשובה לשאלה, למה אתה עושה את הבחירות שלך. מהיבט מסוים, אין שאלה בכלל. אין הבדל בין ללכת ללא ללכת. ואני אומר, לפי מה החלטתי ללכת היום לעבוד? למה לא החלטתי לנוח? אין הבדל בכלל. נכון. לא, בכלל לא הלכת, זאת אומרת, אין הבדל, כאילו, כשאתה פה או שם, אתה כאילו באותו מקום, מה זה למה? עכשיו, אני כאילו, עוד פעם, עכשיו אני כאילו יכול לתרגם את זה במילים, כאילו, הגשתי את זה ולא יודעת איך כאילו לבטא את זה. זה לא משנה, כמו שאמרתי מקודם, זה לא משנה אם עכשיו אני פה, אם אני יושן, אם אני באילת, אם אני בתאילנד, על הירח, אם מישהי אוכל, לא משנה כלום. יש איזשהו משהו שהוא בא שם לצורה, זה הכל. אם אני כאילו משתחרר כביכול, קוראים לזה צורה של מהות. שמה? צורה של מהות. יש כאילו מהות, הוויה. יש כאילו... זה גם אני כאילו המהות. המהות זה לא משנה לו איפה הוא. ואם אני אומר לעצמי, למה אתה לא הולכת לעבודה? בגלל שאתה חושב כאילו דייף? אבל מה זה משנה? כאילו בבית, מה אתה עושה בדיוק בבית? או מה אתה עושה בדיוק בים? או מה אתה עושה בדיוק שם? מה כאילו... לא, הכוונה כאילו משנה. מה זה כאילו? זה באמת משנה. זה ללכת לחקת העבור שלך. שנייה. מה קשור את האבות? אל תוציא אותי מהקו שלי. אל תוציא אותו מהקו שלי. ואז אני אומר לעצמי, זה באמת לא... עד שהוא נכנס לקו. כן. ואז אני אומר, ואז כאילו הבנתי את זה באיזשהו מקום, ואז אני כאילו מלביש צורות. לפעמים, מה שקורה לי, לפעמים אני קצת יותר בעד צורות, אם אני רוצה, אם שמו איזה מסיבה או שותה. השאלה היא אבל עם מי אתה מזדהה, כי עדיין, אם נגיד הורידו לך רגל לדוגמה, אתה תחשוב שזה משהו מהותי.
זה מהותי. אבל השאלה היא... בוא נגיד, היום זה פחות מהותי לפני 10 שנים. נכון, בסדר, לא, אבל, אבל לפני 20 שנה, זה היה גם... זה אקדמי. עכשיו, לפני 30 שנה, זה היה פחות מהותי מאשר היום. כן, כזה, כי לא הייתי... כזה זה אומר חשוב מהעדפות. כן. עוד לא, נגיד, נלך עוד זה. כאילו, אם היית בגיל שנה והוא מוריד עם חרגל, לא היית מבין את המשמעות של זה. מה שאני בא פה, מה שאני בא, אני שם לב עכשיו שאני יכול יותר לבטל במילים, את החוסר היאחזות, כאילו, כביכול, שכאילו שיש לי. זה לא שאני לא נאחז. היחזות שלי רופפת, פחות, כאילו, זאת אומרת, כן, אני הולך לעבודה, אבל אני יכול גם הולך לעבודה, כי כמו שהבנתי שזה לא משנה, כאילו, הצורות, אני יכול להיות בצורות, אבל אני גם לא בצורות, כאילו. נכון. אני כאילו, אני יכול להיות עם מישהי, אבל אני איתה ואני נהנה, אבל גם אני לא נהנה, כאילו, אז... אתה לא תלוי. אין לי אחוז. כן. כאילו, כמו... אבל אני רוצה, אבל אני רוצה להוסיף לך משהו. זה מה שאני רוצה להוסיף לו. תקשיב, לך יש טווח. כאילו, אתה לא נאחז עד גבול מסוים, ואתה נאחז עד גבול מסוים. כאילו, יש אותו הוא שנאחז, ממש נאחז אובססיבי, ויש אותו הוא שבכלל לא נאחז, בכלל לא אכפת לו, לא הולך, לא משהו, לא מנת שום דבר, בסדר? עכשיו, אתה נמצא על סקאלה מסוימת, יש לך טווח. כאילו, אני יכול עד רמה מסוימת לא לאחז, ואני יכול עד רמה מסוימת לאחז. כמו כאילו, אתה מותח את החבל, ואתה יכול למתוח אותו, כאילו, כל פעם, אני אגיד שאתה פה, אתה כאילו מצליח למתוח אותו עוד קצת. יש לך עוד טווח. נכון, רגע, אבל מה שאני בא לומר, שזה עדיין מוגבל. עכשיו, מה שאני טוען, אתה מבין? כי אתה כאילו, גם אתה, יש דברים שאתה לא יכול לא לאחז, ויש דברים, כאילו, יש דברים שאתה חייב לאחז, ויש דברים שאתה לא מסוגל לאחז. אני אתן לך דוגמה, בסדר? נגיד, גם אתה, שאתה לא נאחז, אבל יש דברים שאתה נאחז יותר. כאילו, ויש דברים שאתה לא יכול לדמיין את עצמך לא נאחז. שנייה. אמן, תחשוב, למות ברעב, אני יודע מה, סתם, לסבול, דברים כאלה. אני לא אעשה את זה, אבל אפשרי. אבל זה פי אלף הרבה יותר קשה, כן, כן, כן. אני טוב, אין בעיה לך, אני אסבול. כן, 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 כן. עכשיו שנייה, עכשיו שנייה. עכשיו, זאת אומרת, יש לך דברים שאתה חייב לאחז, אבל גם יש לך דברים שאתה לא מסוגל לאחז. מה זאת אומרת לא מסוגל לאחז? יש גם דברים שאתה לא מסוגל להתענן בהם. אתה היום, תראה, יש, לא, יש לאחז. כן. ולא לאחז. בסדר, אני אומר, אני מוכרח לאכול או לא מוכרח לאכול. אבל יש את הצד השני, ואתה מיום ליום, מתפתחת לך היכולת לא לאחז. אבל יש גם את הצד ההפוך, כי אתה מבין שזה אחד, אתה אומר, אם זה אחד, למה אני נאחז? מה אכפת לי? נכון? כן. אבל יש את הצד ההפוך. הצד ההפוך אומר, עד כמה אתה מסוגל כן לאחז. זה גם יכולת, גם לאחז זה יכולת. מה, לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. נגיד שהיית ילד, נגיד, אז יכולת לאחז, להתעניין בנמלה שעוברת. היום אתה לא מסוגל לאחז בזה, מה מעניין בנמלה שעוברת? נגיד, שהיית, נגיד, כאילו, אם היה לך פחות שכל, היית יכול לאחז בהרבה יותר, לא נגיד בהרבה יותר דברים, בהרבה דברים שהיום אתה לא יכול לאחז. היום אתה יכול לאחז בדברים אחרים, אבל היום, היום, אתה מוגבל.